ברוכים הבאים לערוץ. הפעם אנחנו פותחים מוצר שהוא קשור לדייג, אבל הוא לא ישירות של הדייג. קיבלתי פנייה מיצרן אולייט לעשות איזשהו ריוויו על איזשהו פנס שלהם. הפנס הגיע, בואו נראה את העניין. זה הפנס, זה הקופסה של הפנס. זה הקופסה. יאללה, בוא תפתח. אני מת כבר לראות אותו, האמת. מההסבר שקיבלתי אלה פנסים מאוד מאוד חזקים. מה יש פה? אוקיי, יש לזה שתי חלקים. מה זה? זה הפנס? זה הפנס עצמו. די, נו. זה הפנס? בוא רגע ננסה אותו, אולי... יכול להיות אבל שאין לו בטריה. מה? אבל אני... טוב, אולי צריך להטעין אותו, נראה חלש כרגע. גם אנחנו באור יום, לא נשפוט אותו כרגע על התאורה, אבל... כווץ הפנס. מעניין מה עוצמת האור שלו. כי אמרו לי שזו עוצמת האור מדהימה. טוב. מה קיבלנו? מה זה? זה נראה לי... ראיתי פה שיש לו כזה. מה זה? ואיזה מתן? מתן? מה? זה מגנט, חברים, תראו. אוקיי. מעניין. תכף ננסה להטעין. נראה לי יש פה איזה רצועה. יש פה תיק. יש פה איזשהו תיק מעניין. יכול להיות שזה עתיק לפנס. נרתיק... ברור שזה נרתיק לפנס. אוקיי. וקופסה. קופסה ריקה. Store the battery in the box after being taken out from the product. יענו לחסן את הבטריה. כן. איפה יש בטריה? צריך למצוא את איך פותחים. נחפש. אחר כך נחפש איך פותחים. רוצה עכשיו? כן. אז אתה מסתובב? לא. תנסה לא לשבור? בסדר. בואו נספיק להדליק אותו? זהו. תן לי לנסות. מסתובב. אפילו בטריה יש. אוי, נראית מגניבה. כן. חייב לציין שהיא די ייחודית, אני לא מכיר בטריות כאלה. לא מכיר בטריות. בגודל הזה. לא, בגודל, לא רק כחולות, הגודל הזה. מסנבר נורא, האמת שהם מסתכלים. כן, זה מסנבר, אבל... טוב, אז יש לנו רצועה, מתן, זה, ו... הוראות. אולייט יוזר מנואל. אוקיי. מבטיח לנסות ולקרוא. לא, זה לא כזה הרבה, כי זה רק החלק של האנגלית. כתב מאוד מאוד קטן כמובן, אבל אני אנסה לקרוא. טוב, אתה יודע מה? יש לי רעיון. לבדוק את תעלומת אור שלו, אנחנו נלך היום בערב, בלילה, לגבעה. צריך אבל להטעין אותו גם. עכשיו נחבר אותו למתן, תכף נצלם את זה ונראה אם זה באמת עובד הדבר הזה. ואם הוא באמת ניתן וכולי, אנחנו בלילה נלך למקום חשוך לגמרי ונבדוק את עוצמת האור שלו. סבבה? כן. יאללה. ביי ביי. טוב חברים, בואו נראה התנה הראשונה של הפנס. נניח את זה קצת מפחיד, כן? אוקיי. אור ירוק. אור ירוק זה סימן טוב, לא? כן. בואו נראה רגע. רגע, אני צריך לראות איך זה מתמגנה. זה חזק? הופ, נראה לי שכן. עכשיו נראה לי זה ניתן. עכשיו נראה לי ניתן, צריך לחכות עכשיו. כנראה שזה יהפוך לירוק ואנחנו נהיה מוכנים. נצא היום? טוב, צלם היום. אנחנו פה באיזה חורשה, יש פה אומנם אורות של היישוב, אני בכוונה עושה סיבוב שתראו את כל מה שיש פה, יש פה ממש בתים וזה, אז יש פה איזשהו אלמנט שאנחנו לא בחושך מוחלט. אורי, תראה לנו את הפנס רגע, אני מזכיר לכם, פנס קטנטן חמוד. אני אחבר עכשיו את הפנס של הטלפון. אורי, תאיר על העצים שם, או אתה יודע מה? בואו נתחיל בזה שתאיר קרוב רגע לרצפה. אז תראו, אלומת אור קטנה, פנס קטן, ובאמת כשהדלקנו אותו אמרתי מה זה הדבר הזה, עד שהבנו איך עוברים מצבים. אורי, תאיר רגע על הרצפה, תעבור למצב השני. רגע. תראו איזה אור, ותעבור למצב השלישי. וואו. פשוט אור יום. תאיר על העצים. אנחנו במרחק בערך... 15-20 מטר מהעץ הזה. תאיר פה על הסביבה הקרובה קצת. פשוט עוצמה מגניבה. תני רגע. רק שתבינו, קודם לא ראינו את אורי, סתובב. הנה אורי. רואים אותו לגמרי. פשוט עוצמה מטורפת של פנס. כיף אדיר. נראה, יש פה עוד עץ. אז זאת עוצמת האור שלו,
אורי, יש לי רעיון מגניב לעוד ניסוי לפנס. אנחנו ניקח אותו, אנחנו נדליק אותו על האור הבינוני, ונשים אותו על יד השעון המואר שיש לך, ונראה, נשאיר מצלמה דולקת, כמה זמן הוא מצליח לספק אור. סבבה? יופי. טוב, בואו נסכם קצת את הסרטון הזה על הפנס. ראשית, בתיאור יש פרטים לאתר של היצרן של הפנס, תוכלו לראות את כל המידע ועוד פנסים שיש לו. אני מת לנסות את הפנס ראש שלהם, יכול להיות שאנחנו נרכוש ואז נעשה עוד סרטון, כי הוא בעוצמות האלה, זאת חוויה אדירה. עוד דבר, בעריכה ראיתי שהמצלמה לא מצליחה לקלוט בחושך לגמרי כמה אור הוא באמת מספק, אבל אתם תראו אותו עוד, אני מאמין שנצלם איתו עוד כמה קטעים נחמדים. צילמנו היום וראיתם בסרטון להחזיק כמעט 4 שעות על עוצמה בינונית של אור רצוף כל כך הרבה זמן, תענוג, בטריה מאוד קטנה על הטענה אחת. לא הראינו לכם הטענה מלאה בערך 20 דקות, זה הכל. כך, תהנה. אני חושב שהפנס הזה הוא מדהים יחסית לגודל שלו. שכחנו גם להגיד בסרטון שעושים ממתכת. נכון, הוא עשו לגמרי ממתכת, הוא קשיח, זה יתרון ענק. ותשמעו, תראו זה קטן. אז זהו, תודה שצפיתם, הפעם בלי דייג, ביי ביי. ביי.